רגע, עצור. איך אמרת שזה הולך? ככה טק, בום, בום, מה שאת עושה לי אני לא יכול לקום. אם זה בלעדייך העולם נראה עקום. בייבי את מושלמת גם ביופי בדיבור. מבטים, איך את מסובבת אותי בייבי לא מתאים. יורדת לרצפה, הגוף שלך מדהים. דופקת עוד מבט, מטריפה לי את החושים. איך את עושה את זה? לא יכול פשוט לקום להתעלם מזה. איזה מחזה, לא עומד בזה. מרגיש את כל הבומים פה בחזה. הכל טוב, הכל בסדר. שנינו על אותו התדר. לפני שנלך לחדר תתני לי את הטק טק טק טק.